אז לחלום על עסק משלנו, להיות הבוסים של עצמנו, זה חלום של המון אנשים, נכון? אבל בדרך כלל יש איזה מכשול אחד די גדול שעומד ממש בדרך להגשמה שלו. והמכשול הזה בדרך כלל הוא הבירוקרטיה. כן, החלום הזה להיות עצמאי פשוט מתנגש חזיתית בקיר הענק וכן, המפחיד הזה של רשויות המס. כל התפסים, הדיווחים, הכללים, וואו. זה לגמרי מספיק כדי לגרום לכל מי שחושב על יזמות פשוט לעצור ולחשוב פעמיים. אז זה בעצם האתגר. מצד אחד, יש את החזון המדהים הזה של עסק קטן, שצומח, שמצליח, ומצד שני, המציאות. ההתמודדות הזאת עם מס הכנסה, עם מע"מ, עם ביטוח לאומי, זה מרגיש כמו לטפס על הר ממש גבוה, ובלי עזרה. אבל, וכאן הסיפור נהיה מעניין, נראה שהמדינה הבינה את הבעיה הזאת. בשנים האחרונות נכנסה לתוקף רפורמה. רפורמה שכל המטרה שלה היא לשנות את כללי המשחק במיוחד ליזמים קטנים. המטרה? להפוך את כל התהליך הזה להרבה, אבל הרבה יותר פשוט ונגיש. לדבר הזה קוראים עוסק זעיר. זה המודל החדש. והוא תוכנן באמת למטרה אחת ויחידה. להוריד את החסמים. להסיר את המכשולים ולאפשר ליותר ויותר אנשים להגשים את החלום הזה של להיות עצמאי. והכי חשוב, עם כמה שפחות כאב ראש. אז מה זה בעצם עוסק זעיר? בואו נפשט את זה. זה מסלול מיוחד במס הכנסה, הוא מיועד לעסקים שההכנסה השנתית שלהם היא עד 120,000 שקלים. כל הרעיון פה, כל המהות, זה פישוט. פישוט של כל התהליכים הבירוקרטיים. והיתרונות? תראו, זה פשוט מהפכה קטנה. למשל, 30% מההכנסה מוכרים אוטומטית כהוצאה. מה זה אומר? שנגמר המרדף הזה אחרי כל קבלה על דלק או קפה. זה פשוט לא נדרש. וזה לא הכל. יש פטור מלא מהגשת דוח שנתי וגם מהצערת הון, שזה, בואו נודה, שניים מהדברים הכי מלחיצים ומסובכים שיש לעצמאים. אז המטרה פה ברורה. לחסוך זמן, לחסוך כסף ובעיקר לחסוך המון דאגות. אבל, וכאן הסיפור מקבל תפנית. כי למרות שהמסלול הזה באמת הרבה יותר פשוט, הוא לא חף מסיכונים, ויש מלכודות, ומי שמנסה לנווט בדרך הזאת לבד, ובכן עלול ליפול למלכודות האלה, והן יכולות להיות גם כואבות וגם יקרות מאוד. אוקיי, טעות מספר 1, והיא כל כך נפוצה, איחור בהגשה. לא מגישים את הצהרת המחזור השנתית בזמן. נשמע כמו פספוס קטן, נכון? אבל הפספוס הקטן הזה מוביל לקנסות אוטומטיים, וגרוע מזה, הוא יכול להעיף את העסק מהמסלול הפשוט של עוסק זעיר ישר למסלול הרגיל, וזה אומר דוח שנתי מלא וכל הכאב ראש המסביב. טעות קלאסית מספר 2, לא מעריכים נכון את ההכנסה הצפויה, ולכן לא משלמים מקדמות מס כמו שצריך לאורך השנה. ואז, בום, סוף השנה מגיע, ופתאום מגיעה דרישת חוב ענקית לגמרי לא צפויה ממס הכנסה. זה שוק אמיתי שקשה להתאושש ממנו. עוד משהו שחשוב להבין. עוסק זעיר זה מונח ששייך למס הכנסה. זה לא פותר מהתעסקות עם המע"מ. חובות הדיווח למע"מ יישארות בדיוק אותו הדבר. ואם עושים טעויות בדיווח הזה, זה יכול לעלות בקנסות, או, וזה אולי אפילו יותר גרוע, זה יכול לגרום לפספוס של קיזוזים. כלומר, כסף שהיה אמור לחזור, פשוט לא חוזר. והנה מגיעה נקודה סופר קריטית, ביטוח לאומי. ניהול לא נכון של התיק שם יכול לפגוע בזכויות סוציאליות שהן פשוט חיוניות. דוגמה קלאסית, אי שמירה על רצף תשלומים יכולה לשלול זכאות לדמי לידה. תחשבו על המשמעות של זה. זו טעות עם השלכות אישיות שהן פשוט כבדות משקל. ומה קורה למי שיש עסק הזה מהצד במקביל לעבודה כשכיר? טוב, פה יש מלכודת ידועה מראש. אם לא עושים תיאום מס כמו שצריך, כמעט בוודאות משלמים פחות מדי מס לאורך השנה. והתוצאה, ניחשתם נכון, חוב גדול ולא צפוי שמגיע בסוף השנה. אז איך נמנעים מכל המוגשים האלה? איך הופכים את הדרך הפשוטה הזאת לבטוחה באמת? התשובה היא, ובכן, היא די פשוטה. לא הולכים בדרך הזאת לבד. ליווי מקצועי, זה מה שהופך את כל הסיפור הזה להרבה יותר בטוח. וזה בסופו של דבר כל הרעיון. רואה חשבון הוא לא רק מישהו שמגיש דוחות. הוא סוג של שותף לדרך. הוא הגורם המקצועי ששומר עליכם מטעויות יקרות, שמוודא שהכל מתנהל כמו שצריך, ובסופו של דבר הוא זה שמאפשר לכם לישון בשקט בלילה. ההבדל בין לנסות להתנהל לבד לבין לעבוד עם ליווי מקצועי הוא פשוט עצום. מצד אחד, זה סיכון תמידי, דאגות, בזבוז זמן, ומצד שני, זה ביטחון. זה לדעת שכל הזכויות ממוצות אטום, ובעיקר זה שקט נפשי ופניות להתמקד במה שבאמת חשוב, הלקוחות והצמיחה של העסק. אוקיי, אז כמה עולה כל השקט הנפשי הזה? כאן מגיעה ההפתעה.
היום, בזכות זה שהתהליכים הרבה יותר פשוטים, ליווי מקצועי מלא עולה הרבה פחות ממה שנהוג לחשוב. אנחנו מדברים על מחיר של ארוחה במסעדה, ובמחיר הזה מקבלים הגנה מלאה ושקט נפשי לעסק. טוב, אז אחרי שהבנו שיש פה גם הזדמנות גדולה וגם סיכונים, בואו נדבר רגע על הצעד הבא. איך מתקדמים מפה בצורה שהיא גם נכונה וגם בטוחה? המסר הכי חשוב הוא שצריך להיות אופטימיים. החששות שהיו פעם מובנים לגמרי, אבל היום המציאות פשוט השתנתה. עם המסלול החדש הזה ועם הכוונה נכונה, הדרך לעצמאות היא הרבה יותר פתוחה והרבה יותר בטוחה. צריך לזכור שליווי מקצועי זה לא הוצאה, זו השקעה. השקעה בעסק ובעיקר בשקט הנפשי. והצעד הראשון הוא ממש פשוט. פונים אלינו דרך האתר, מציינים שראיתם את הסרטון הזה, ואתם מקבלים שיחת ייעוץ ראשונית בחינם. בשיחה הזאת נוכל לבחון יחד מה הדרך הכי נכונה לעסק שלכם. ולסיום, כמה שאלות למחשבה. האם אתם בטוחים ב100% שאתם יודעים מה צריך לדווח ומתי בדיוק? קרה לכם פעם שקיבלתם חוב מס מפתיע כזה משום מקום? והשאלה הכי חשובה, לא הייתם מעדיפים פשוט לשלם פחות וליהנות משקט נפשי מלא? לדעת שיש מישהו מקצועי ששומר עליכם ושהעסק שלכם בידיים טובות?